התורה הקדושה ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 ומעט שנה. ויקרבו ימי ישראל למות. ויקרא לבנו ליוסף. ויאמר לו אם למצאתי חן בעיניך. שים לה ידיך תחת ירחי. ועשית עמדי חסד באמת אל נא תקברני למצרים. שכבתי עם אבותיי. ונשאתן למצרים וקברתן בקבורתן. ויאמר אנוכי אעשה כדבריך. ויאמר אישה ועלי, וישבע לו, וישתחו ישראל הראש המיטה. ויהי אחרי הדברים האלה, ויאמר ליוסף, הנה אביך חולה. ויקח את שני בניו עמו, את מנשה ואת אפרים, ויגיד ליעקב, ויאמר, הנה בנך יוסף בא אליך, ויתחזק ישראל וישב על המיטה. ויאמר יעקב אל יוסף אל שדי נראה אליי בלוז בארץ כנען, ויברך אותי. ויאמר אליי, הנני מפריך והרביתיך, ונתתיך לי כעלמים. ונתתי את הארץ הזאת זרחה אחריך אחוזת עולם. ועתה, שנבניך הנולדים לך בארץ מצרים, עד בואי אליך, מצרים עלי הם, אפרים ומנשה, כי ראובן ושמעון יהיו לי. ומלדך אשר הולדת אחריהם, לך יהיו על שם אחרים יקראו בנחלתם. ואני בבואי מפדן מתה עלי רחם, בארץ כנען, בדרך בעוד קברת ארץ לבוא אפרתה, וקברה שם בדרך אפרת היא בית לחם. ויאמר, וירא ישראל את בני יוסף, ויאמר מי אלה? ויוסף אל אביו בני הם אשר נתן לי אלוהים בזה, ויאמר קחם נא עיני ואברכם. ועיני ישראל כבדו מזוקן, לא יוכל לראות. ויגש אותם אליו וישק להם ויחבק להם. טוב, יש פה אריכות דברים, הייתי רוצה לקרוא הרבה, אבל יותר מה שקראתי לפניכם כתוב כאן, אבל רבותיי צריכים ככה להתבונן כאן בפרשה הזו, ולראות את גדולתו של יעקב אבינו. הרי כמה שלא ננסה להתבונן ולראות את הדמות הזאת שקוראים לה יעקב, לא נגיע אפילו לאחת מאלף אלפי אלפים ורוב רבי רבבות, מי זה היה, מי זה היו האבות בכלל? אין לנו השגה. רבנו הארי אומר, עד כדי כך, תראו איזה פחד. כמו שאסור לדמיין את הקדוש ברוך הוא בדמות הגוף, כך אין לך לדמיין מי אלה היו האבות. שמעתם מה אמרתי? אין לנו שום השגה. זאת אומרת, אי אפשר להבין מה זה המרכבה הזאת של האנשים האלה, אפשר לקרוא להם אנשים, המלאכים הללו, שבכלל לא היו בעולם הזה. כל המוח שלהם נמצא שם למעלה. סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים. הכוח שלהם זה לא נתפס. אהבת השם שלהם, החיבור שלהם עם הבורא זה משהו שלא נתפס. אין לנו השגה בזה בכלל. הם בכלל לא קשורים לעולם הזה. העולם הזה בשבילם זה לא תפל, זה אפס מאופס. משתמשים בו רק לצורך העולם הבא. כמו שאומר הרמח"ל, האדם לא נברא עבור מצבו בעולם הזה, אלא עבור מצבו בעולם הבא. זה המטרה של העולם שלך. ויעקב אבינו רבותיי דבק במטרה הזאת במשך כל ימי חייו. וכשהוא ראה את יוסף, אחרי 22 שנה. אתם מתארים לעצמכם? אני לא רוצה שתארו לעצמכם גם. אני רוצה שאף אחד בחיים שלו יתנסה בזה. מה ההרגשה של הורים או של אחים או של משפחה או בני משפחה שמישהו מאצלם עכשיו נמצא שם בשבי אצל המפלצות הללו? יש למישהו מושג? סך הכל 80 יום. סך הכל? זה נצח. מישהו מאיתנו רוצה לדמיין מה זה יעקב אבינו שבנו נלקח ממנו לפני 22 שנה? גלעד שליט היה 6 שנים בכלא, זה היה יותר מנצח. רון ארד? זה אף אחד לא יודע בכלל, לא מאמינים שהוא חי בכלל. אבל תחשבו, 22 שנה רבותיי של אי ודאות. כי ירד אל בני אבל שאולה. יעקב אבינו כל ה-22 שנה שיוסף לא היה בביתו, היה יושב ובוכה. היה מתאבל. והתאבל על בנו ימים רבים. למה? שואלים חזל, למה? למה כל כך הרבה התאבל? אומרת, אומרים חזל, כתוב, נשכחתי כמת מלב, הייתי ככלי עובד. חובה על המת שהשתכח מן הלב אחרי 12 חודש. ככה הקדוש ברוך הוא השתבח שמו והתעלה לעד, גזר בצל האדם שלא יישא את המסע הזה כל כך הרבה זמן, 12 חודש על המת משתכח. ככה זה. אצל יעקב לא השתכח ממנו. למה? כי הוא לא מת. אז כל הזמן הוא נשאר עם הכאב הזה, כי הוא לא מת, אם היה מת היה משתכח. 22 שנה רבותיי, לא של איזה אבא רגיל. באבא רגיל זה מטורף. רבותיי, זה יעקב אבינו. זה אהבה של אבא שקוראים לו יעקב לבנו יוסף. אהבה שאי אפשר לתאר אותה. אהבה של קשר של רוחניות, קשר של תורה,
קשר לבן שהוא דמות דיוקנו של אביו, שאחד על אחד יוסף זה יעקב, יעקב זה יוסף, אלה תולדות יעקב יוסף, זה הוא, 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 בן זיקונין, זיווי קונין שלא דומה לאביו. כל מהותו של יוסף היא מהותו של יעקב. איך שיוסף נולד, יעקב אבינו אמר אני יוצא מלבן, נולד סתנו של עשיו. היה בית יעקב אש, בית יוסף לאהבה, ובית עשיו לקש. יוסף הצדיק. רבותיי, זה מטורף. זה לא סתם אהבה, זה המהות שלך. חוץ מזה שזה הבן שלך, זה המהות שלך. והנה רבותיי, הילד הזה 22 שנה לא נמצא עם אבא שלו, באיזה צורה טרגית הוא מקבל את ההודעה? כתונת שפסים תבולה בדם, הקרנה, כתונת בנך היא אם לא. רבותיי, זה אי אפשר לתאר את זה. זה, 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 זה פצצה. מה? כתונת בני, חיה רעה חלת הוא. איזה צער היה יושב, המדרש אומר 22 שנה היה יושב על השולחן עם הבנים שלו, לא ישן על, הרצ... על, על, על מיטה 22 שנה יושב כמו אבל שוכב על הרצפה. 22 שנה עם האחים יושבים בשולחן, כל הזמן היה אומר ככה. לא ישכח מרן הרב עובדיה על אבא שלו מול העיניים שלי. תחתו יגינו על כל ישראל, האבא שלנו, האבא שלי, האבא הרוחני שלנו. היה בוכה כל שנה כאילו רואה את זה פעם ראשונה. הרב היה בוכה. איפה יוסף שיגיד לנו דברי תורה? הרב היה מתרגש כאילו פעם ראשונה בחיים שלו. איפה יוסף שיגיד לנו דברי תורה? וכולם היו בוכים איתו. 22 שנה רבותיי כאלה של סבל שאי אפשר לתאר. והנה רבותיי פרשה קודמת, יוסף הצדיק מתגלה לאבא שלו. בפעם הראשונה זה אחר 22 שנה. אתם יודעים, יעקב אבינו יודע מי זה הבן שלו. הוא יודע איזה צדיק הוא, ואיזה קדוש הוא, ואיזה תלמיד חכם הוא, ואיזה עבד השם הוא. אבל הוא לא האמין שהוא יזכה לראות את יוסף. ואם יראה אותו, אז בטח אם הוא נשבע בין הגויים, בטח נעשה בר מינה, נתקלקל. כשפגש אותו, אמר לו, ראה פניך לא פיללתי, והנה ראה אותי אלים גם דזריך. לראות אותך יראה שמיים לא האמנתי. תראה איזה צדיק, קודש קודשים. ונראה אותי גם את זה, גם הבנים שלך תלמידי חיים מתוך מצרים? איך עשית את זה? זה יוסף. אבל שימו לב, יש מאמר מאוד מעניין בפרשה קודמת. שם כתוב שכשהאחים באים לאבא שלהם ואומרים לו שעוד יוסף חי וכי הוא מושל בכל ארץ מצרים ויפוג ליבו כי לא האמין להם. לא האמין. אחרי זה כתוב ויגידו לו כל דברי יוסף ותחי רוח יעקב אביהם. איזה... בהתחלה לא האמין, אחרי זה אמרו את כל דברי יוסף כן האמין. מה, מה? מה הם אמרו לו יותר ממה שאמרו בהתחלה? מה זה כל דברי יוסף? לא מובן. אבל רבותיי תשמעו תשובה פשוטה ונפלאה. מה הוא אמר? הם אמרו ליעקב שיוסף וכי הוא מושל בכל ארץ מצרים. ויפוג ליבו כי לא האמין להם. אחר כך מה כתוב? ויגידו לו כל דברי יוסף, ותחיו אחרי יעקב אביהם. מה זה כל דברי יוסף? שימו לב, בהמשך כתוב. כה אמר בנך יוסף. מה הוא אמר? שמני אלוהים לאדון לפרעה לכל מצרים. זה הבן שלי. מה היה? בהתחלה מה אמרתם? כי הוא מושל, הוא מושל. השם ירחם, הבן שלי כופר, זה לא יוסף. זה לא יוסף. אחרי זה שברו לו כל דברי יוסף, שמני אלוקים לאדון, השם שם אותך, זה הבן שלי. יעקב יודע מי זה יוסף, הוא יודע מה זה הילד הזה, הוא יודע מה זה העוצמה הזו, הוא יודע מה זה הירא שמיים הזה, המאמין הגדול הזה, הוא יודע, זה הוא, זה אני, זה הוא. הוא נפגע, אני נפגעתי. ועכשיו רבותיי, כשהוא רואה אותו והוא כל כך מתלהב, כתוב שיוסף נפל על צווארי אביו ויבק, ולא כתוב שיעקב נפל על צוואריו. מה קרה? למה לא נפחית גם כן? 22 שנה לא ראית אותו. אומרים חז"ל, מה היה עושה יעקב בתו שעה? קורא קריאת שמע. לא היה לו זמן עכשיו לחבק את הבן שלו. חכה, נסיים קריאת שמע. מה? איך הוא שלט? איך אפשר להגיד עכשיו קריאת שמע? תגיד, אתה רציני? זה הדתיים האלה. 22 שנה לא ראית הבן שלו בחד שהוא רואה אותו עושה קריאת שמע. תתפלל אחר כך, אתה גם כן. דבר אחר כך, מה יש לך? מכירים את אלה? אחר כך תתפלל, עכשיו דודים באו. תתפלל ערבית 2. מכירים את אלה? פלל שערית 3, בכיפור תפלל 80. תגיד, מה אתה משוגע, אתה? יעקב אבינו, רבותיי, לא מצא זמן אחר, רק את קריאת שמע. תגיד אחר כך. רבותיי, זה יעקב אבינו.
זה האיש בעל העוצמה. זה האיש בעל השליטה המוחלטת על כל רמה חברים ושסה גידים שממנו למד הבן שלו יוסף. ברגע הגדול הזה שפגשתי את הבן שלי, מה אני צריך לעשות עכשיו? אני צריך לאחד את השם. למה? יעקב אבינו, בפרשה קודמת, הוא התלונן. מה הייתה התלונה שלו? הוא אמר, תראה, הוא אמר לפרעה, פרעה אומר לו, כמה ימי שני חייך? שם זה כיף גדול. כמה, למה היה נראה זקן מאוד. אל תסתכל על זה, כשאני נראה, זה מעט ורעים היו ימי חיי, לא הגיעו לימי שני אבותיי. יוסף, יעקב כתוב שנהנה של מה שהוא אמר. המציאות של יעקב הייתה קשה, הוא עבר חיים קשים מאוד. אבל תראו מה הקדוש ברוך הוא אמר לו כשהוא ירד למצרים. תראו מה הוא אמר לו? הוא אמר לו, אל תירא מרדה מצרימה, אנוכי עלך גם עלו, וגם יוסף, יוסף ישית ידו על עיניך. מה זה יוסף ישית ידו על עיניך? כשאתה תגיע למצרים, ינקלה שלי, הבכיר שבאבות, אתה אחד מרגלי המרכבה. תדע לך, כשאתה תגיע למצרים, יוסף ישית ידו על עיניך. יוסף ישנה לך את הראייה, ואתה פתאום תראה שכל הסיבוב שהיה, זה הכל היה לטובה. יעקב אבינו פוגש את יוסף, פונו של עולם, וואו. וואו! הוא סוגר את העיניים והוא מייחד את השם, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את השם אלוקיך. מה זה שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד? למה השם אלוקינו, השם אחד? השם זו מידת הרחמים. י' כבב כזה מידת הרחמים. אלוקינו זו מידת הדין. בין השם, בין במידת הרחמים, בין מידת הדין, הכל זה השם אחד, הכל זה אחדות פשוטה, הכל זה יסוד אחד של טוב. בין בדין, בין ברחמים, הכל טוב. זה שאתה לא מבין, סגור את העיניים, בשביל זה עושים שמה ישראל. לא מבין. הוא מבין, אני לא מבין. אני סוגר את העיניים, עושה מה שהוא אומר. זה הזמן שמצא יעקב אבינו רבותיי לראות, וואו, שאתה בא שמך לעד, איזה סיבובים. איזה עוצמה. נכון ראיתי את הבן שלי, נכון שאני מתגעגע אליו. אבל כשראיתי את הבן שלי קודם כל, אני רואה את המהלך הרוחני שמאחורי הדברים. לא עכשיו התרגשות גשמית גרדה. מה קורה פה? מה קורה פה מול העיניים שלי? יושט, יוסף ישית ידו על עיניך, תסתכל מה הולך כאן. זה יעקב אבינו הרואה למרחקים. זה יעקב אבינו רבותיי אותו אחד, שכל ימיו היה דבוק במי שאמר והיה העולם, מרגע כניסתו לעולם הזה ועד צאתו. הפחד הגדול שלו בחיים הכי גדול היה. זה שם חס ושלום מיתתו אינה שלמה. פרשת ויחי, סתומה. פרשה סתומה. אין רווח אותיות. מי שיראה בספר תורה שמגבילים צריך לחפש. אין רווח. צריך לחפש. ויחי צמוד. למה? אומר רשי. או שתי פירושים. או שנסתתמו בעיניהם וליבם של ישראל מחמת השעבוד. או... מכיוון שביקש יעקב אבינו לגלות לבניו את הקץ, ונסתם ממנו. הוא רוצה לגלות להם את הקץ, את הגאולה. הקדוש ברוך הוא חיבד לו את השלטר, מה אתה לא מסתכל שם, אתה לא יכול לגלות להם את זה. אני לא נותן לך לדבר על זה. כמו שכתוב בהמשך, יקבצו בני יעקב, ואגיד אליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. נו, אחרית הימים זה הגאולה. כולנו מצפים. נו! מה הוא מתחיל? ראובן בכורי, מה זה קשור עכשיו? כי ביקש לגלות ונסתם ממנו. אומר המדרש, אמר להם בניי, כזבתם אותי. מה קרה אבא? באתי לגלות לכם את הקץ ונסתם ממני. שמה, יש בכם אחד שאין ליבו שלם עם הקדוש ברוך הוא. יש לכם איזה. חס ושלום ידעתי אינה שלמה, יש מישהו פה שלא מאמין בשם? אה? שמע ישראל, ישראל זה יעקב אבינו, קראו לו ישראל. אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אומר המדרש, כשם שבלבך אחד, כך בלבנו אחד. פתח הזקן, מי זה זקן? יעקב אבינו, ואמר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. זה המדרש. יעקב אבינו כל כולו זה, הפחד שלו זה לא מכלום. הפחד שלו זה, האם חלילה יצא ממני מישהו לא תקין? כשיעקב אבינו בא לברך את בני יוסף, קראתי לכם עכשיו, נכון? הוא מביא לפניו את משה בן אפרים, הוא פגש אותה מיליון פעם, הוא כבר, בעינה, הוא נמצא במצרים שנים. מה? מי אלה? מי זה מי אלה?
כל הזמן רואה אותם, פתאום מי אלה? אומר רש"י, מי אלה שאינם ראויים לברכה. אני רואה שיוצא מהם זרע לא טוב. אני רואה את ירובעם בן נבט. אני רואה פה אנשים לא... מה? מי אלה? איך יום יוצא דבר כזה? יעקב אבינו, הדאגה העיקרית שלו זה על הרוח. שיושב, יעקב יורד למצרים, ואת יהודה שלח לפניו, להורות לפניו גושנה. מה זה? אומר רש"י, חז"ל, מדרש. לפני שאני מגיע למצרים, מה אני אעשה במצרים? מה, אני אלך לתיאטרון? איפה אני אלך? למסבעה ברבינן, איפה אני אלך? אני צריך בית מדרש. שלח אותו לבנות לו בית מדרש, להקים בית מדרש, שאני אוכל לבוא למצרים, שיהיה לי מה לעשות שם. זה הדבר הראשון שיעקב מסתכל. איך אמר פעם מרן הרב עובדיה? חכם, מה הוא אומר? רשע, מה הוא אומר? ארבעה בנים דיבר תורה, ככה רואים בליל הסדר, נכון? כנגד ארבעה בנים דיבר תורה, אחד חכם, אחד רשע, אחד טעם, אחד שנודע לישון. חכם, מה הוא אומר? מה העדות והחוקים? רשע, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? אמר פעם מרן הרב עובדיה עליו השלום, אמר שחכם מגיע לעיר, שאלה ראשונה שהוא שואל, מה העדות והחוקים והמשפטים? איפה שבית כנסת, בית מדרש, איפה שבוחש ללמוד? והרשע, מה העבודה? איפה זה לשכת העבודה פה? איפה אפשר לעבוד? זה מעניין אותו עבודה כסף, זה מעניין אותו עולם הבא. כל אחד המוח שלו איפה שמונח. מה שהוא מחפש, זה מה הוא ימצא. מי שמחפש תירוצים לעצמו, ימצא תמיד כל התירוצים, למה לא ללמוד ולמה לא... תירוצים תמיד יש. יש כאלה גם מהבלים, גם לא מבינים עניין. הוא לא, הוא מנסה לברוח. אתם יודעים, קראתי איזה סיפור מעניין. פעם שני קמצנים, מה זה קמצנים? אבו כל אחד, אבו כמונה, עושה תחרות עם השני, יותר קמצן ממי. זה תופס מים, לא נוזל לו טיפה מהיד. אתם יודעים מה זה קמצן? מת. שתיהם קמצנים מתים. מה הם עשו? איך לא ניתן צדקה? יהיה לנו תירוץ. שתיהם נשבעו שהם לא מושיטים יד ליהודי. לא מושיטים יד. אז אם אין לה מישהו בא אליי, עוד שמה, יש לי שבועה שם. ככה לא נתנו צדקה. שהגיעו לגיל 80 ככה, התחילו לפחד, אנחנו אומרים שתשמע, תגיד, תבעו אותנו בשמיים על זה, שלא עשינו צדקה, אבל היה לנו שבועה, מה נעבור על השבועה? איזה צדיקי. השם ירחם, עבור השבועה זה חמור. טוב. הם החליטו ביניהם בתקיעת כף, שמי שימות ראשון, יבוא אצל החבר שלו בחלום, יספר לו מה נעשה בדינו בשמיים שלא נתן צדקה. טוב. נגיד, אחד מן השניים, קוראים לו אברהם, מת! אצל אבא בחלום אצל אבא שלו, מה נהיה? אמרו לו, אל תשאל איזה בלגן. אמרו לו, מה בלגן? אומר, בא לשמיים, שאלו אותו שאלות, עשית צדקה? לא, למה? שבעת איבה קיימה, אי אפשר. שיש לי את היד. באמת? לא נתת יד לאף אחד פעם? לא, לא נתתי. תגיד, למה פעם אחת שטבעת, אמרו לך, תן יד, נתת יד. אמר להם, פיקוח נפש, דוחה את כל התורה כולה, לא? פיקוח נפש? צדקה זה לא פיקוח נפש, אהבל! למה לא נתת? טוב. אמר לו, אז מה אתה אומר? לתת צדקה, הוא אומר, לא, אל תלך אף פעם לים. אתם הבנתם איזה מטומטם? כל אחד מבין מה הוא רוצה להבין. טיפש מטומטם, אפילו הוא שם נמצא למעלה, נשאר אהבל. אם תכתוש את היביל במכתש, לא תעשו רבלתו ממנו. מה יעקב אבינו מלמד אותך? מה הראייה של יעקב כשהוא החליט החלטה? בום! אי אפשר להזיז אותו. שיעקב החליט משהו והוא הבין מה מטרת העולם, זהו, זה החלטה, זה בלדום, זה לא זז. ידברו, יבוא לבן, יבוא עשיו, שיבוא מי שלא יבוא. יעקב זה צוק איתן, לא זז. אני עובד את השם, תהרוג אותי, קח את הצבא, שחט אותי. יש מדרש, תקשיבו טוב למדרש, רבותיי, מדרש מבהיל. תשמעו מה אומר המדרש. הרי יעקב אבינו שבא לברך את בני יוסף, מנשה ואפרים. מנשה הוא הגדול ואפרים הוא הקטן. אז יוסף בכוונה שם את אפרים, את מנשה ביד בצד ימין, את אפרים בצד שמאל, של יעקב. יעקב סיכל את ידה. עשה ככה. אז יוסף מנסה להזיז את היד של אבא שלו, להגיד לו, אבא טעית. מה הוא אומר לו? ידעתי, בני ידעתי. אני יודע שהוא הגדול. גם הוא יהיה, גם הוא יגדל, אבל זה יהיה חביבי זרעו, יהיה מלוא הגויים, יצא ממנו יהושע שיעמיד חמה, והוא יביא את התורה לעם ישראל, יהיה אחרי משה רבנו, זה משהו אחר לגמרי. אומר המדרש, יעקב פה נמצא לפני מיטה, הוא זקן, הוא לפני מותו, יש לו כוח, אין לו כוח. אומר המדרש, היו ידיו של יעקב אבינו כמו שני מוטות של ברזל. יוסף, צעיר, נסה להזיז את היד של אבא שלו, אומר לו אבא שלו, תגיד לי,
אתה מנסה להזיז את הידיים האלה? הידיים האלה החזיקו את השער שמאחוריו עמדו אלפים של, של לוחמים לפתוח אותו ולא הצליחו. ואתה מנסה להזיז אותם? אבל חל הזמן, אל תנסה. זה יעקב אבינו. מה המדרש בא לספר לנו? שיעקב אבינו היה ג'דה? וואלה, בגיל 100 היה נותן לך כף, מוריד לך את השיניים. זה כבודו של יעקב, זה מעניין אותנו. שנייה לפני מיטה יותר לך בוקס, וואלה, אחי אתה מת. הכוונה של המדרש רבותיי היא אחת. יעקב אבינו רצה להגיד לי, יוסף, תראה. תראה בני. כשאני החלטתי החלטה, וזה אני הבנתי שזה כך צריך להיות, אל תנסה להזיז, כי זה לא יזוז לעולם. כי כשאני החלטתי זה צריך להיות ככה, ואני ראיתי בעיניים שלי שכך צריך להיות, אז כך צריך להיות. ראובן טעה. חשב שאבא שלו עשה טעות, אז הוא החליף את יצועי אביו. איזה, אוי, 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 איזה תשובה עשה ראובן. איי, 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 כמה היה בוכה, כמה שק באפר לבש בגלל שבלבל יצועי אביו. קוראים את זה בפרשה הזאת, ראובן בחוריית הכוחי וראשית עוני, יתר שיית ויתר אז פחז כמה ימל תותר, כי אבית, עלית משכבי אביך, אז חיללת יצועי עלה. מה עשית? למה נגעת? מקום של השכינה, מה אתה מתערב? אבא שלך רואה למרחוק, אבא שלך מבין מה הוא עושה, אתה חושב שאתה חכם? זה לא סתם אבא, זה יעקב אבינו. זה שלימו דאבהן, השלם שבאבות. מה אתה נכנס? רבותיי, לדעת, ראייה של צדיקים. העיניים שלהם הצופיות למרחוק. העיניים שלהם הזקות והתאורות שנקראו עיני העדה, שהם יכולים לראות למרחוק. הם יגידו חפים דברים שנראים לך, בואי נאמר רב הזה אומר, מה הם מדברים הרבנים? אין אדם עומד על דעת רבו אלא אחרי 40 שנה. 40 שנה לא תבין מה רב, אחרי 40 שנה תבין, וואה כמה הוא צדק. מה אתה מבין? שנאמר, אומר משה רבנו לעם ישראל, ואינו נתן אדוני לכם לב לדעת ועיניים לראות בלתי היום הזה. רק אז הבינו מה משה רבנו אמר להם, אחרי 40 שנה. גדולתם של תלמידי החכמים, של אלה שהולכים בתורת השם, הם לא רואים כלום, הם לא רואים עולם הזה, הם רואים נצח, הם רואים עולם הבא. הם רואים דין תורה, הם רואים דין אמת. לא כל מיני, כל מיני ליצנים, השם ירחם עליהם, השם ירחם עלינו מהם. בגץ, גבנץ, גבינה צהובה, גבינה מלוכה, אני יודע מאיפה הביאו אותם ירחם השם. שבוע שעבר היה איזו תלונה, שמעו תלונה של ארגון בצלם, אלה שאין להם צלם בכלל. אמרו שהאסירים, הרוצחים שרצחו באותה שבת, הם כלואים בתנאים נמוכים. בגץ הלך לבדוק את התנאים של המחבלים. אני אומר לכם, אני הייתי בודק, הייתי אומר, באמת זה תנאים ממש לא בסדר, צריך להכניס כל אחד לצינור, בעובי של צינור, שלא יזיזו את הידיים שלהם ולא את הרגליים, שיקבלו נמק. מה זה תנאים? רוצח! לקחו תינוק, הכניסו לתנור, הדליקו אותו ליד ההורים שלו את התנור, בישלו את הילד בתנור! ביקרו קרס של נשים הרות, הוציאו את התינוק מבפנים, תגיד, אתם מטורפים! לא ידעו ולא יבינו, בחשיכה התהלכו. שמעתי אתמול מישהו סיפר, אמר, יש איזו אישה אחת, לא יודע איך קוראים לה. אין לה, השם, גם יש לה שם, זה לא שם, זה סמרטוט. היא ראתה חייל ברחוב, חוזר לחופשה, אחרי 70, אתם יודעים מה היא אמרה לו? נו, כמה רצחתם? כמה הרגתם שמה? הרוצחים! שימו אותה שמה, אני לוקח אחת כזאת, שמה אותה בפנים, לכי לעזה, שבי שמה, לכי תחיי איתה. חבל שלא חטפו אותך, היו מחבקים אותך ושקיעים אותך, לכי תחיי עם החמורים האלה. זה מטורפים? מסכנים? מה איתם? מישהו סיפר לי, אני לא מאמין שזה יכול להיות. הוא אומר לי, בן אדם, יש לו במשפחה שלו כמה נרצחים שנרצחו באותה שבת, יש לו כמה נרצחים וגם חטופים בפנים. הוא אומר לחבר שלו, הלב שלי כואב. הוא אומר לו, על מה? בעצם חבל ששאלתי על מה, פשוט על המשפחה, אומר לו לא, על האזרחים בעזה. רבותיי, תדעו לכם, כל מי שנמצא בעזה, אזרחים, כולם בני מוות, כולם שם מחבלים, כולם שם רוצחים. אתם שמעתם עכשיו שילדים קטנים שולחים אותם לשים מטענים לחיילים? כל ילד כזה צריך לתפור לו את הראש, מלמעלה ועד למטה. זה דין התורה שלנו. מה זה השטויות האלה? הוא ילד? זה מחבל קטן. לא, נחש קטן, בוא נחזיק אותו, תחזיק אותו, נראה מה יקרה לך. שלא תתבלבלו רבותיי, נחש קטן שיצא מהביצה עכשיו, והוא ארסי, הוא מקיש אותך, אתה מת. שלא תתבלבלו בכלל.
נחש ארסי קטן, נחש ארסי גדול, כל הקשה זה מוות. אז מה אתה בבלי את המוח עכשיו קטן גדול? מי עולל ועד יונק צריך להרוג. אבל מה? אנחנו אנשים אומנים. טוב, מה יגיד העולם? בסדר, אבל לא להיות משוגע. לדאוג לצרכים של מי? של הרוצח שלך? בטח שמרימים ידיים ומרימים גופייה, בלי חולצה, בלי כלום, רוצים לבוא לכלא שלנו. בטח, החיים שלהם פה יותר טוב מהמנהרות שם. מקבלים אוכל, מקבלים... למה לא? גם אני הייתי מרים ידיים. יש מלא שיגנו עליהם פה. שאין דעת, חורבן אתה רואה. וזה חורבן. וכל זה רבותיי בגלל המעשים שלנו. כדור, כל הפעולות האלה שקורות, כל מה ש... זה הכל המעשים שלנו. איך השם משליט עלינו משוגעים כאלה? איך השם משליט עלינו משוגעים כאלה? מי שם עלינו את המשוגעים האלה שישלטו בנו? נתן לתקשורת המטורפת הזאת, העוינת הזאת, העוינת! לעם ישראל, שם אותם מעל הראש שלנו. מי שם אותם? לא הוא? לבד הם באו? אמן בא לבד? אומרים חזל, שעם ישראל לא בסדר, מה עושה הקדוש ברוך הוא? מעמיד עליהם מלך קשה כהמן, ואז מתורוב פחד וצרות חוזרים בתשובה. אתם לא רואים היום מה קורה, איך אנשים מתחזקים? לצערנו צריכים לקבל צ'פחות כאלה כדי לחזור בתשובה? בואו נפתח את העיניים שלנו, בואו נהיה חכמים. נסתכל איך נראים אנשים בלי תורה. נסתכל על מי מציל, מי מושיע, מי מגן. איזה ניסים נעשים איתנו רגע רגע. איזה ניסים רגע רגע, רבותיי, אי אפשר לתאר, החיות האלה מהצפון. עזה זה, זה, זה אפילו לא קפצון, זה בדיחה, זה, זה הבלים. מה מחכים לנו שם? איזה מפלצות? מי מפחד מהם בכלל? אנחנו מפחדים מהקדוש ברוך הוא, אנחנו מפחדים מהאבונות שלנו. שמה יגרום אחת חס ושלום. שזה צריך להחיש מפלט, להתפלל, לקרוא תהילים, להתחזק בשמירת השבת, בשמירת המצוות, בהנחת התפילין, בתארת משפחה. הלו! אתה לא מבין את הסכנה? רבותיי, כל יום, כל יום, שומעים עוד הרוגים ועוד הרוגים, ובוא נשמע, זה בין 30, אבא לשתיים, זה... מה זה? כמה אלמנות, כמה יתומים, כמה הורים שכולים, אחים. אימאלה. לא רוצה לחשוב על האימא הזאת שדופקים לה בדלת מהמשטרה הצבאית, והיא כבר מבינה הכל בדפיקות של הדלת שהיא רואה מי עומד מאחור. אני לא רוצה לחשוב על זה. ליבי ליבי על חלליהם, מעי מעי על הרוגיהם. זה אחים שלנו. זה אחים שלנו. כמה אנחנו צריכים להתפלל. כמה אנחנו צריכים להתפלל, רבותיי, הכוח שלנו זה התפילה. אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי, פרשת שבוע, בצלותי ובעותי. רבותיי, זה הכוח שלנו, לא להתבלבל, לא המטוסים, לא בגבורת הסוס יחפץ, לא בשוקי, שרצה רוצה אדוני את עיריו, את המייחלים לחסדו. סוס מוכן ליום מלחמה ולאדוני התשועה. לא עוזר כלי מלחמה. כלי מלחמה זה רק דברים בשביל להראות שכאילו הדברים בטבע. אבל השם יש מלחמה, השם שמו. מי שנלחם, זה השם ילחם לכם. זו הנלחם לנו. אין לנו סיכוי אחד למיליון, רבותיי, לעמוד מול מה שהולך עכשיו בעולם. אחד למיליון. תדעו לכם, עם ישראל זה תופעה שהעולם לא יודע איך לבלוע אותה. לא יודע איך לבלוע אותה. בואי נה, כזה עם קטן ועקשן, נרדף, נרמז, שואות, אינקוויזיציות, מה לא. ווואלה, תראה אותו. תראה אותו. מה זה? מניין הכוח? כל הכוח של שעה בעם הזה במשך כל הדורות זה כוח האמונה שלו. רק מכוח האמונה. בלי אמונה אנחנו לא שווים שום דבר. בלי הדבקות שלנו בבורא ובמצוות, אל תשלו את עצמכם שיש לנו כוח. שום דבר לא. כחרס הנשבר, נשבר רוח דבר שאין בו ממש. הכוח שלנו רבותיי, כוחנו באמונתנו, כוחנו בתפילתנו, כוחנו באחדותנו. זה הדברים שצריכים לחזק אותם רגע, רגע, שעה, שעה. זו העבודה שלנו. שיוסף היה במצרים, מה שיחזיק אותו במצרים חי, מה שיחזיק אותו במצרים חי, מה שבזכותו העולם חי, שהוא פרנס את העולם, זה בזכות זה שהוא שמר על המצוות ולא נפל בעבירה עם אשת פוטיפר. אתם רוצים לשמוע גודל האחריות של בן אדם אחד? בואו תקשיבו. אומר המדרש, אילו חלילה היה יוסף נופל עם אשת פוטיפר בעבירה, עם ישראל לא יוצא ממצרים לעולם. מה? כן.
בשביל זה תראו שעם ישראל יצא ממצרים, לקחו את ארונו של יוסף. איך נפתח הים? ממה? הים ראה וינוס, הירדן יסוב לאחור. מה זה הים ראה וינוס? מה ראה? אומר המדרש, נס מפני נס. מה זה ננס, ננס אל המטבח נכנס? מה זה נס מפני נס? שר וודה, מה זה? אננס. מה זה? אומר המדרש, למה הים נס? מפני שראה את הנס. אצל יוסף כתוב, ויס זה עזוב בגדו בידיו, וינוס ויצא החוצה. הוא נס? הים ראה אותו, גם הים נס. למה הים נס? אתם יודעים למה? הים נקרא. ממי? ארונו של יוסף. למה? כי הים אומר למשה, תראה, אני עושה את רצון בורי, מה אתה אומר לי להיפתח? אני טבע, השם התביע טבע, טבע. בא יוסף והראה לו, ארונו של יוסף, שיש פה מישהו שעשה משהו נגד הטבע. הטבע אומר, השכל אומר, ילד ב-17 שנה, לבד במצרים, גם לא לבד במצרים, לא יודע איפה, היא אישה כל כך יפה כמו אשת פוטיפר, שהייתה יפה יפייה ביותר, ולבשה לו בגדים הכי יפים בעולם. בגדים שלבשה לו שחרית, לא לבשה לו מנחה. מנחה, מוסף, מוסף, ערבית, ערבית, נעילה, התפללה 5 תפילות ביום. כל רגע בגד אחר ונסה להכשיל אותו. ותתפסהו במגדו לאמור, שכבה עימי. ויעזוב בגדו בידה וינוס ויצא החוצה. זה נגד שכל, זה נגד טבע. אין היגיון. יש פה מישהו נגד טבע, לא. ים ראה וינוס. לא רק נפתח, ברח. צדיק יכול להשבית את כל הטבע. צדיק משבית את כל הטבע. שואל עמיד, שואל הרוחיים הקדוש, שאלה ידועה, אבל לא לכולם. וגם מי שיודע, תמיד צריך לחדש את התורה. כי והיו דברים שאנחנו צריכים על לבביך היום, כל יום כחדשים. שואל הרוחיים הקדוש, תגיד לי. כתוב שמשה רצה לקרוא את הים. אנחנו כבר עוד שבועיים, עוד 3 שבועות, עוד אותו פרשת בשלח. שמשה רצה לקרוא את הים, הים מתווכח איתו. אני נבראתי ברביעי, אתה נבראתי, מה? הים? להתווכח, שרו של ים, זה לא הים, דבר איתו המים, שרו של ים, כל דבר ששר למעלה בשמיים. שואל האורחם, הקדוש אני לא מבין, רבי פנחס בן יאיר, הגמרא מספרת, שרבי פנחס בן יאיר הולך בדרך, הגיע לנהר גינאי, יש נהר שקוראים לו נהר גינאי, היה צריך לעבור, עכשיו זה נהר רחב, ענק, איפה יעבור? אין דוברה, אין רב סודה, אין מעבורת, אין כלום, איך יעבור? אמר לו רבי פנחס בן יאיר, מי שלא יודע מי זה פנחס בן יאיר? אחד מגדולי התנאים, שמחלוקת, שתי דעות, הוא היה חמיב של רבי שמעון בר יוחאי, או היה חתנו של רבי שמעון בר יוחאי. בין כך ובין כך, הדר ובכה זה היה חמיב של רבי שמעון בר יוחאי. והנה רבותיי, הוא אומר ככה, עומד רבי פנחס בן יאיר מול הנהר, ואומר לו, גינאי, גינאי, חלוק לי ממך. תיפתח, אני רוצה לעבור. מה זה, שערים של הקניון? תיפתח, אני רוצה לעבור? מה זה? גינאי, גינאי, חלוק לי ממך. מיד נפתח ועבר. אחר כך אמר לו, ייפתח גם בשביל זה שבא איתי, נפתח. אחר כך היה איזה גוי אחד שליווה אותם, אמר לו, תראה, שלא יאמר הגוי שלא חילו לשם, יגידו כך עושים לבני לוויה, זה שהולך את כל הדרך משאירים אותו מאחורה, תיפתח גם בשביל הגוי. 3 פעמים פתח אותו. 1 נסגר, 2 נסגר, כמו בקניון, אתה הולך, נעמד, נפתח, יוצא, נסגר, ההוא נפתח, נכנס, תגיד לי, מה זה, קניון פה? מה הולך כאן? בהתחלה, רבי פנחס בן יאיר עובר, ונסגר, עובר, נסגר, מה קורה כאן? שואל האורחיים הקדוש, אני לא מבין, צדיק כמו רבי פנחס בן יאיר, שעם כל גדולתו, לא יגיע למשה רבנו, משה רבנו, אין משה רבנו, אין, זה היה טופ, למעלה, למעלה. כל התורה זה משה רבנו. זכרו תורת משה עבדי. אין, כל התורה זה על שמו. וזאת התורה שעשה משה לבני בני ישראל. כל התורה זה משה. נו. אז איך יכול להיות, שואל האור החיים הקדוש, תגיד לי. איך יכול להיות שמשה רבנו, הגדול והענק הזה, צריך להתווכח עם שרו של ים, וזה בא ברגע אחד פותח. ויש עוד סיפורים. אומר האור החיים הקדוש, תקשיבו טוב לתשובה רבותיי. תקשיבו טוב למילים הבאות. אומר האור החיים הקדוש, לא קשיא, כאן לפני מתן תורה, כאן לאחר מתן תורה. משה רבנו לפני קודם מתן תורה. קודם מתן תורה זה כוח אחר לגמרי. אתה צריך כבר לשנות טבע, זה לא פשוט. אדם שעוסק בתורה אחרי מתן תורה, הטבע המסור בידו. שמעתם? אתה רבי פנחס בן יאיר? אתה נחשב בשמיים? ותגזר עומר ויקום לך. אז הוא אומר, זה לא בכלל, מה אתה משווה? אמנם זה משה רבנו, זה לפני מתן תורה. צדיקים? יכולים לשנות את כל הטבע. רבי
איך כתוב שם בפרקי אבות? כל העולם כולו ניזון בשביל חנינה בני. וחנינה בני די לו בקו חרובים אחת מערב שבת לערב שבת. אפשר לתאר מזה הרבי חנינה בן דוסה? תנאים שהיו מעניקים חמה בקומתם. תנאים שהיו הולכים רואים מת, אומר לו קום, הוא קם. הם חיים מתים ככה. אין. דיבור אחד שלהם נגמר. אין, הכוח מסור בידה. רבי חנינה בן דוסה. יום אחד, מרם מספר מסכת תענית, היה ערב שבת. ערב שבת, אתם יודעים מה זה ערב שבת? כאלה חושבים, איפה אתה אוכל בערב שבת? ערב שבת, במטבח. ערב שבת זה יום שישי בצהריים, זה עוד לא נכנס שבת. איפה אתה אוכל בשישי? שישי? אני לא אוכל בדרך כלל. אתה לא אוכל בשישי? לא, אני יום שישי כמעט לא אוכל. ליל שבת, בלילה, זה ליל שבת. בערב, בבוקר, בלילה, זה נקרא ליל שבת. לא קוראים זה שישי, שישי היה, עכשיו זה שבת. זה ליל שבת, זה ליל שישי. צריך ללמוד לדבר. ליל שבת, אוקיי. ליל שבת, ערב שבת, לפני כניסת שבת, הבת שלו רצה, הוא היה עני מרוד. בחנה מדוסה היה עני מרוד. רצה להדליק. רצתה הבת שלו להדליק נרות שבת. ובמקום לשים שמן, שמה חומץ. למה? היא טעתה, חשב שיש שמש. אבל אין שמן, מניעים. שמה חומץ. זה מה זה חומץ? יין שיחמיץ. בזמנם לא היה חומץ כמו שלנו, חומץ סינתטי. חומץ, יין שיחמיץ. הם משתמשים בו בשביל טיבולים וכל מיני דברים. רואה אותה בוכה. אמר לה ביתי, למה את בוכה? אבא, איך אני אדליק נרות שבת? אבא, שמתי שם. אמר לה, למה? מה קרה? אמרת, שמתי שם, אני מביא חומץ. אמר לה ביתי, אני לא מבין מה את נבלת. מי שאמר לה שמן והדלק, היא אומר לה חומץ זה ידלק. ידלק, ידליקה ודלק הנר עד מוצאי שבת. חנינא בן דוסה אומר מילה, הוא מדליק לך מים. הוא מדליק לך מים. אתה מבין על מה אני מדבר? לצורך העניין, חומץ, זה כמו מים, אותו דבר. אין בו שום חומר בעירה בעולם. חנינא בן דוסה לא הבין בחיים שלו שיש דבר כזה, שמן דולק. שמן לא דולק. אני אשאל אתכם שאלה, האם שמן דולק? לא. השם גזר עליו בבריאה שהוא ידלק, אז הוא דולק. אני אשאל אתכם שאלה, אם בתחילת הבריאה השם היה גוזר שמים ידלקו ושמן לא ידלק, אז היית רואה מים דולקים, היית נבהל? מה זה, מים דולקים? אם היית רואה שמן דולק, שמן דולק. מי שאמר לו שמן וידלק, אם השמן דולק זה רק בגלל שהשם אמר לו, אז הוא יגיד לו חומץ וידלק. זה רבי חנינא בן דוסה. הגמרא מספרת על אשתו של רבי חנינא בן דוסה, שבערב שבת הם היו עניים מאוד, וכל השכנות שלו, כל השכנות שם היו עושים חלות, אשתו אין להם מה לעשות חלות. יש לה תנור בבית, אבל אין לה ממה לעשות חלות, אין לה עניים. ומה היא הייתה עושה בשביל לא להתבייש? הייתה שמה עצים בתנור והיה עולה עשן. שיראו כאילו הם שלהם חלות. כי לא נעים, מה יראו שלהם חלות? טוב. היה לה שכנה רעה, היא ידעה שאין להם כסף, היא ידעה שהיא סתם שמה עצים. אמרה, אני אראה לה מה זה. אני אדפוק לה בדלת ווואלה, אני אראה תנור ריק. דפקה בדלת. פתחה לאשתו של רבי חנינא בן דוסה את הדלת וברחה למעלה לגג. השכנה נכנסת בכוונה ישר לתנור והיא רואה כל התנור מלא חלות. איזה חלות? היה שם כלום. והיא צועקת לה, אשת רבי חנינא! מה קורה לך? החלות נשרפות! אמרה לה, שנייה אחת אני באה. הביאה מרדה והוציאו מרדה, זה כזה, בזמנם זה היה טבון, אז יש מקל ארוך ובסופו יש כמו של הקף השפעה, ועם זה אתה מוציא אותו. אז הביאה את המרדה ורדו את החלות. אומרת הגמרא, מה חשבת שהיא ברחה בגלל שהיא התביישה? תנא! כך מקובל לנו. שאף היא רצה להביא מרדה. היא עדיין השכנה דופקת בדלת, אין מצב שהשם עושה לי בושה. הלכה להביא מרדה כדי להוציא את החלות, והוציא החלות. השכנה אומרת, אני לא מאמינה, יש להם לחם. תפענו וויצ'ק, יום שוגעת. מה באת לפה לעשות להם צחוק? בזכותך יהיה להם חלות השבת. שאנשים יבינו, רבותיי, אלה שעוסקים בתורה הם מעל הטבע. הטבע נכנע בפניהם. יעקב אבינו, הטבע נכנע בפניו. יעקב אבינו, רבותיי, זה סמל התורה. הוא נרדף, בני התורה או לומדי התורה נרדפים. אבל מה בסופו של יעקב אבינו? צדיק מצרה נחלץ ויעבור רשע תחתיו. יעקב נחלץ מכל הצרות. החלצהו והכבדהו. אור רחמים השביעו והרר בשועתי. צדיק מצרה נחלץ. ויעבור רשע תחתיו, איפה עשיו? הלך, אף, לא נשאר ממנו שום דבר. ראשו נקבר עם יעקב אבינו.
זכה שהראש שלו עף, נקבר הראש שלו עם יעקב אבינו. אבל הוא, כלום. שואל הזוהר, למה הראש שלו נקבר עם יעקב? הרי ידוע הסיפור. שעלו לקבור את יוסף, פרשת ויחי, יעקב משביע את יוסף. משביע אותו, אל נא תקברני במצרים. רש"י מביא שלוש פירושים למה. דבר אחד, כי עתיד הפרה לרכוש קינים, אני לא רוצה שירכשו קינים תחתיי. דבר שני, אמר, תראה, מי שקוברים אותו מחוץ לארץ צריך גלגול מחילות. כל מי שקבור מחוץ לארץ, בתחיית המתים צריך להתגלגל בתוך האדמה עד לארץ ישראל. זה סבל. אמר, אני לא רוצה גלגול מחילות. דבר שלישי, שמה יעשוני המצרים אלוה. יגידו, זה יעקב. אתם יודעים שיעקב הגיע למצרים? היה צריך להיות כמה שנים רעב? כמה? שבע שנים. כמה היה בפועל? שנתיים. למה? יעקב הגיע, כשהגיע יעקב הגיע הצדיק, תכף לתלמיד חכם ברכה. איך שנכנס? נגבר הרעב. חמש שנים הרוויחו של סובע. בזכות מי? הצדיק הגיע. תכף לתלמיד חכם ברכה. יודע לך, צדיק מגיע אליך הביתה? אתה צריך לרקוד. כל הבית שלך מתעלה. הפרנסה שלך, השפע. איך שיוסף הגיע לבית המצרי, ויברך השם את בית המצרי בגלל יוסף. איך שיעקב מגיע לבית לבן, ניחשתי. מה שמו, הוא לא יגיד את האמת. ויברך אותך, ויברכני השם בגללך. ניחשתי. למה הוא יגיד באמת שבירך אותי, בדרך כלל צדיתי הזה יבקש כסף. ניחשתי. ויעקב אבינו אומר את זה בפנים שלו. ויברך השם אותך לרגלי. אומר מדרש, מאז שיעקב אבינו, לפני שבא ללבן, לא היה לו בנים. לא היה לו בנים. איפה הראיה, אומר רש"י? שהוא בא לו שם, את מי הוא תפס שם, בא לראות את צאן אביה? את רחל. מישהו שולח בנות להיות רועות? לא, רק מי שאין לו בנים. אבל אחרי זה מה כתוב? בני לבן. מאיפה? יעקב הגיע, נהיה לו ברכה, נהיה לו גם בנים למנחוס הזה. הבנתם? אז כל הברכה בזכות הצדיק, ואנשים אחרי זה אומרים, אלה הפרזיטים האלה. טמבל, אם יש לך 100 שקל בכיס, זה בזכות הצדיקים האלה שלומדים תורה. טיפש, אין לך שכל. אם המדינה שלנו הייתה מבינה שהיא משקיעה בתלמידי חכמים, כמה ברכה יש לה בזכותה, הרב מוצפי פעם אמר, אין להם זכות לתת לתלמידי חכמים. הם מסכנים, מה היה להם זכות? איזה ברכה, איזה שפע, איזה הצלחה היה יותר במלחמות. השקיעו בתלמידי החכמים, תראה כמה אנשים נובחים. קואליציונים, נותנים לדתיים, תיתן את זה לפה, כל אחד פתאום מנדב, תן את זה לעוטף. יש שרים, או חברי כנסת שעכשיו לא בכנסת, הם מקבלים פנסיות של מיליארדים, אם תיקח את כולם ביחד. אתה כל כך דואג למדינה? תוותר על הפנסיה. נראה לך! הוא מנדב כסף של אחרים. אל תביא להם! תביא להם! הוא מביא גואל לפני ביניהם למה שבו באהבה. יאללה, סתום את הפה שלך, מה אתה בלבל את המוח? נדיב על חשבון אחרים? אתה מקשקש בשכל. אם אנשים היו מבינים, רבותיי, מה זה לומדי התורה? מה זה התלמידי החכמים? כמה הם מגינים על העולם? צדיק נמצא בעיר, הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה, הוא הברכה של העיר, הוא הכל. תלמידי החכמים מביאים לעולם שפע, מביאים ברכה, מביאים ישועה, מביאים הגנה. הגמרא אומרת במסכת מגילה, עיר שאין בה 10 בטלנים, אסור לגור בה. מה? בטלנים? תשבור להם את העצמות, מה זה בטלנים? שיכול לעבוד. אומרת הגמרא, מה זה 10 בטלנים שבטלים מלאכה ועוסקים בתורה? אסור לגור בעיר כזאת. למה? זה עיר בלי הגנה. אתה שם יכול פער בינה למצוא מחלות, צרות וייסורים. מי מגן על העיר? אלו לומדי התורה. זה יעקב אבינו. סמל התורה. ויעקב ישתם? יושב אוהלים. עוסק בתורה. כל העולם שלו, טעם אותיות מת, העולם מת. יש תורה, אין כלום. אלה מחזיקים את העולם כולו. אלה מחזיקים את כל העולם כולו. אם לא בריתי יומם ולילה. כה אמר השם, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים בארץ לא שמתי. העולם חוזר לתוהו ובוהו. הם מחזיקים את העולם, כמו שאתם שומעים, כל הגלובוס, כל הזה, עומד על תלמידי החכמים, על עוסקי התורה. לא על המדענים, ולא על הפרופסורים, ולא על... כל זה דברים בטלים. היה פעם איזה חכם אחד הגיע לעיר, אמר, איפה נמצאים נטורי קרתא? נטורי קרתא זה שומרי העיר בארמית. לקחו אותו, הראו לו מלא חיילים עם כידונים. אמר להם, אלה, הנו, אלה, חרו בקרתא, אלה מחריבי העיר. עם דברים כאלה, עם כאלה כלי נשק, מחריבים את העיר. לקחו אותו לתלמידי החכמים, אמר, אלה נטורי קרתא, אלה שומרי העיר. מי הם השומרים האמיתיים? אלה ששומרים על החוכמה, חומת הדעת, שעוסקים בתורה, שמלמדים תינוקות של בית רבן, שמלמדים תורה לעם, יורו משפטיך ליעקב ותורתיך לישראל, מורים הלכות, מורים דיני צדק, נותנים שיעורים לעם, מלמדים אותם תורה ביראת שמיים. אז זה עומד העולם כולו.
וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. להיות חדור אמונה. עזוב אותך, אבל זה רואים ככה. אתה רוצה לראות עם העיניים של הבשר שלך, או שאתה רוצה לראות בעיני האמונה שלך? איפה אתה רוצה לראות? למה כשיש לך בעיות אתה מסתכל בעיני בשר? למי אתה הולך? פעם מישהו אמר לי, מה? ילד צריך ללמוד זה, צריך להיות זה, יהיה פרופסור, יהיה טייס, יהיה טייח, יהיה טיירה. אמרתי לו, אלו, אלו, אלו. למה אם ללמוד תורה? תורה, מה יצא לו מתורה? אמרתי, מה יצא לו מתורה? קודם כל, מה יצא לך מתורה? לי? מה יצא לי? אמרתי לו, אחבל, שאתה תמוד יום אחד לך בעולם הבא, מי ירים אותך בעולם הבא? ברק הרעד דאבו נינהו, ברע מזכה הבא. שאתה הולך מהעולם, אפילו שאי אפשר לעשות מצוות, כל מצווה שהבן שלך עושה, אתה הולך ועולה. אם לומד תורה, אי מלא ואי מלא. אומר קדיש, אי מלא, איזה מעלות האדם עולה, אי אפשר לתאר בכלל. והוא, ודבר שני, לבן שלך, אם הוא יהיה תלמיד חכם, יש יותר גדול מזה, בטח מה תלמיד חכם, רב, מה, אתה רוצה להגיד לי רב יותר מפרופסור? אמרתי לו, בוא נעשה חשבון ביחד. תשמעו מה עשיתי לו. הוא התחרט שהוא דיבר איתי. אמרתי לו, תגיד לי, נשאל אותך שאלה. כואב לך הגרון, מה אתה עושה? אני עושה, כואב גרון, הולך לרופא משפחה. רופא משפחה עכשיו אומר לך, תשמע, זה מסובך, מה הוא עושה? שואל אותך לדוקטור, לדוקטור יותר גדול, פרופסור, ואם זה בעיה מסובכת, לפרופסור הכי הכי גדול בעולם. אמרתי לו, טוב, אחרי הפרופסור הכי גדול בעולם, הפרופסור הכי גדול בעולם עושה פותח את ידיך ממך. אח שלי, אתה יודע, הרפואה גם לפעמים ירימה ידיים, אני לא יודע מה להגיד לך, תנצל את השבוע, אחי. נצל את השבוע. לאן עכשיו אתה הולך? לרב! אמרתי לו, ראית? מי הכי גדול? כשהרופא מרים ידיים, הולכים לרב. מי יותר גדול? אמרתי, מה אתה פותח את הפה? אתה רוצה לך תרשוקו? זה האמת. עכשיו, לא חשבתי. מתי אתה חושב בכלל? אתה חושב? יש ברחוב מישהו שחושב? הטלוויזיה חושבת בשבילך, הרדיו חושב בשבילך, העיתון חושב בשבילך, ויפתח השם את פי העיתון, פי העיתון, מדרוב. זה מי שחושב בשבילך, המשוגעים האלה. כל הזווים והמצורעים הללו, אנשים מחללי שבתות, בועלי נידות, חייבי קריטות ומיטות בדין, הם השדרים שלך. הם נותנים לך חומר, איך לחשוב, מה לחשוב, מה להגיד, הם יגידו לך מה לעשות. אתה אפס, כי אתה נשלט בידם. אני לא. יש תורה. אתה רואה את זה? וזאת התורה ששם משה, ימות כל העולם כולו, לא נזוז מאות אחת ממה שכתוב בתורה שלנו, מה שכתוב בשולחן ערוך. אני, אנה, עבדה, דקוד, שבריחו, דסגיד, נקמה. אתה יודע מה זה? אני עבד של הקדוש ברוך הוא שמתכופף לפניו. מה אתה אומר? אני מתכופף. תגיד לי, למות? מת. אף אחד לא יכול למות מול אחד כמוני. מול אחד כזה שעוסק בתורה, לא כמוני. מי שעוסק בתורה. למה? כולם יודעים, זה משוגע. הוא בשביל התורה ימות. הוא ייתן את כל מה שיש לו, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך, בכל לבבך, בשני יצריך. בכל נפשך, אפילו נותן נשמתך, באים להרוג אותך, אומר לך, או שאתה עובד עבודה זו, אני מת, או שאני רואה אותך, אח שלי. חבוד. שנייה, תן לי להגיד וידוי, שמע ישראל, תן לי לצאת את זה בכוונה, עם טעמי המקרא, אחר כך תעשה מה שאתה רוצה. אתם יודעים, היה פעם איזה יהודי אחד, דבקות בשם. אז בא אליו, וזה גוי להרוג אותו. הוא לא, אני הורג אותך, אתה עבוד עבודה זרה, תשתחווה שאני הורג אותך. אז הוא אומר, איך שוגעת, אני אשתחווה לפסל. איך תמות אתה ואימא שלך ביחד, אני אשתחווה לפסל. טוב, תעמוד שם, אני אראה בך. אני אומר, חכה רגע, אתה ממהר. תן לי רגע, אני אעשה וידוי. עושה וידוי. אני אקרא קריאת שמה וידוי, ואחר כך תרוג אותי. טוב. זה עשה וידוי, קרא קריאת שמה, ו... וכל כולו בהתפעלות, אז הוא בירך שהוא רוצה לקדש שמו של הקדוש ברוך הוא. בינתיים הגיעו חיילים, וזה ברח לא הספיק להרוג אותו, אז הוא רודף אחריו, הוא אומר לו, הפסק! הפסק! אני בירחתי! מה אתה בורח? הפסק, הוא אומר לו. מה אתה הרוג אותי, משוגע? אתה מביא לי יהודי עם נשק, אתה צריך להיות הכי משוגע בעולם. ובזה אני מסיים. זה מה שכתוב רבותיי בפרשת וזאת הברכה. סוף התורה. מה כתוב שם? אשריך ישראל מי חמוך אמנושה באדוני מגן עזריך ואשר חרב גאוותיך ויכחשו אויביך לך ועתה על במותם עוד תדרוך. תקשיב עוד פעם לפסוק. אשריך ישראל מי חמוך אמנושה באדוני מגן עזריך אשר חרב גאוותיך ויכחשו אויביך לך ועתה על במותם עוד תדרוך. לא הבנתי כלום. סליחה כבוד הרב, לא מבין. מה אתה לא מבין?
בפרשת שבוע שלנו כתוב שיעקב כועס על שמעון ולוי. שמעון ולוי אחים, כלי חמאס מחירותיהם. הנה החמאס עוד פעם הגיע עם השמות. כלי חמאס מחירותיהם. בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחת כבודי. כי באפם ברגו איש, ורצונם יעקר ראשו. מה רש"י אומר? מה זה שמעון ולוי אחים כלי חמאס מחירותיהם? מחירותיהם, מחירות, זה סכינים. אומר רש"י, כלי חמאס, חמאס זה גניבה, כי מלא ארץ חמאס מפניהם זה גזל. אומר רש"י, גזל הוא בידכם, שהשתמשתם באומנותו של עשיו. מה עשיתם? הלכתם. מה היה שם עם דינה, אתם זוכרים? דינה, שכם בן חמור, הוא חמור ואבא שלו חמור חמורותיים, וזה הלך תפס את דינה ועשה מה שעשה. מה עשו שמעון ולוי? במרמה, וידברו אותם במרמה, תשמעו, אנחנו נימולים, אתם לא נימולים, תעשו ברית, אז נתחתן איתכם. והיו ביום בשלישי ביותם כואבים, איש חרבו על ירחו, בגלל זה, כזה גיל הם היו שתיהם? בגיל 13, שחטו עיר שלמה. שתי אחים בגיל 13, שחטו את כל העיר, כל שכם שחטו אותם. חסו בפנים, שחטו את כולם. לא, הוא מני, הוא קטן, הוא תינוק, אל אבוק. חתכו לכולם את המוח שלהם, לא ישיבו אחד חי, כולם שחטו. מה אמר להם יעקב, אחרתם אותי ביושבי הארץ. מה אומר להם פה? כלי חמאס מחירותיהם. זה גנוב לכם, זה גניבה. אתם גנבתם מעשיו את הכלי מלחמה שלו. הוא עליו נאמר על חרבך תחיה. אנחנו יהודים? אנחנו משחמים, משחמים בחרב? למה עשיתם ככה? כך אומר יעקב, לבנים שלו. איך יכול להיות כאן בפסוק מה כתוב? שריך ישראל מי חמוך עם נושה באדוני, מגן עזריך שחרב גאוותיך. מה? חרב גאוותינו? מה אנחנו עשיו? איך לעם ישראל אפשר לומר חרב גאוותיך? זוהי שאלתו של הגר"א, הגאון מווילנה. כך הוא שואל. שמעו תשובה, פחד ימין. אומר הגאון מווילנה, תמשיך את הפסוק אח שלי, כמו שהגמרא אומרת, שפיל לסייפה דקרא. סע, סע לסוף הפסוק. מה כתוב שם? חרב גאוותיך, מתי? ויכחשו אויביך לך, ואתה על במותם אל תדרוך. מתי הגאווה שלנו זה חרב? שיכחשו אויביך לך. האויב מנסה להכחיש אותך מאמונת אבותיך. לוקח אותך על הבמה, כמו שהיה באינקוויזיציה, כמו שהיה בכל מיני מקומות במסעי צלב, שעבר לפסל לא שאני חותך לך את הראש! היהודי בשלווה אינסופית, חייך לחמור הזה, למטורף הזה, למפלצת הזו, ואומר לו, אתה מזכה אותי עכשיו במצווה? אתה מזכה אותי לברוח אותי ממצוות? זאת אומרת, המצווה הכי גדולה בעולם. מצווה? איזה מצווה? לא תכף להניח תפילין. לא, לא, לא. זה שאתה הורג אותי זה מצווה גדולה. מה, אני עושה מצווה? לא אתה עם מחשבך, אני עושה מצווה. איזה מצווה? מצוות קידוש השם? מי שנרג על קידוש השם? מגיע לזוועים הכי גבוהים. הרוגי בדין, אין אדם יכול לעמוד במחיצתם בעולם הבא. ויכחשו אויביך לך, רוצה להכחיש אותך מנבדך, ואתה... על במותם אותי דרוך בגאווה. מה זה חרב גאוותיך? בגאווה אני נותן לו את הצוואר לחרב שישחט אותי. כך אח שלי, כך. תן רק להגיד פסוק, שמע ישראל, יאללה, תעבוד. אני עוד שנייה נמצא בעולם הבא. תוכל ממך? לא ממך, אבל מאוד אלף כמוך. יהודי צריך ללכת עם אמונה, להיות דבוק בקדוש ברוך הוא, דבוק בתורה ובמצוות. לדעת רבותיי, כי הם חיינו, הם חיינו. זה החיים שלנו, ואורך ימינו, והם נגיע יומם ולילה. ועל ידי זה, ודאי שאהבתך לא תסור ממנו לעולמים. כשעם ישראל נמצא עם הקדוש ברוך הוא בשלמות עם תורה, אין דבקות יותר גדולה מזו של הקדוש ברוך הוא איתנו, ושמירה שלו עלינו זה פחד פחדים. זה ממש הגנה שאי אפשר לתאר אותה. חבל שלא רבים ישכילו לדעת את הדברים הללו. לדעת מה ההגנה האמיתית של עם ישראל. רבותיי, נרבה תורה, נגן על האחים שלנו, לחיילים שלנו שהם הם במקומנו. הלו, תבין, הם במקומך. הם עומדים בחזית בשבילך, שאתה תשאר חי, שהילדים שלך ישארו חיים. לא תתן להם איזה הגנה מסוימת, מינימלית. הנה, זה, תגיד לי, ראיתם את הספר הזה? איך יכול להיות, רבותיי? אני כל בוקר לא יכול להתחיל את הבוקר, פסיעת הנשמע בלי נדר, לא יכול להתחיל את הבוקר, ולא יושב קורא את זה עם דמעות. איך אפשר? אני אומר כל אחד, קח את הספר הזה, אח שלי, יש לך בעבודה דקה זמן, אל תקרא את הכל מכה אחת. תקרא פרק אחד, סמן. תאמינו לי, אתם לא תאמינו כמה זמן יש לכם. פתאום אתה רואה שביום, במשך היום, סיימתי את הכל. יש לכם מושג מה זה פרק תהילים אחד של יהודי אחד? יש לכם מושג של שתיים, של עשר, מאה, אלף, עשר אלף יהודים, קראו 500 תהילים, תעשה חשבון, תכפיל את זה, לאן הגענו? למיליוני פרקי תהילים. יש לכם מושג כמה הגנה יש בזה בשטח? לא יאומן כי יסופר, רבותיי, ניסים, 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 רואים החיילים. עוד בן יחזור לחיק הוריו, למשפחתו, לילדיו. הלו, זה לא פשוט. אנחנו לא יכולים, לא תעמוד על דם רעך, לא יכולים לשבת בחיבוק ידיים. כל אחד צריך להתאמץ, להתחזק בשיעורי תורה, להתחזק במצוות.
בורא עולם ישתבח שמו ויתהלל עד השומר, לא ינום ולא ישן שומר ישראל, השומר הגדול שלנו, ימשיך וישמור עלינו ויגן עלינו ויפרוס סוכת שלמה עלינו, ויפיל אימה ופחד על כל אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו, יחתוך להם את הראש שלהם לאט לאט, לא מהר, לאט לאט, שיחתוך להם את המוח לאט לאט, סושי, לאט, לא מהר, שימותו בייסורים כל הרשעים האלה, נזכה בקרוב לגאולה שלמה, אמן ואמן.